גם בחיים עוברים מבור זמן לא פשוט, שאדם מאותגר בדברים לא פשוטים, אחרי כן צירי לידה, אדם עובר ממש לפני שיש לו את הישועה, הילד השחר, שזה הזמן הקשה ביותר לפני שיש ישועה, עוברים את התקופה הקשה ביותר של הסתר פנים הקשה ביותר, ועוברים תקופה החמורה ביותר, מתי שאתה נמצא בשיא של הקושי, סימן שאתה עומד להיות לפני הטוב הגדול ביותר. וכמו שאמרנו כמה פעמים, אבא אחד הלך עם הילד שלו בדרך הרבה שעות, והילד היה עייף וקשה ורוצה כבר להגיע לעיר, ולא מספיק שלא מגיעים לעיר, פתאום הוא רואה בית קברות, הוא אומר לו, אבא תהיה רגוע, בית קברות מסמן שאחרי בית קברות יש עיר, אז תהיה רגוע. מתי שאתה מגיע לשיא של הקושי, לשיא של הבעיות, לשיא של הדברים הקשים, תדע, אחרי השיא של הדברים הקשים, יבואו דברים טובים. מתי שאתה מרגיש ניסיון ודבר קשה, ודבר שלא נוח לך, תדע, אחרי כן בא, אחרי אותו עיבור, אחרי אותה לידה, בא הלידה, בא הדבר הטוב. אתה לוחץ, זה ייוולד עם בעיות שצריך אינקובטור, שצריך תיקונים אחרי. אז מה יותר טוב? לחכות שזה יהיה מושלם, לחכות שהדבר יהיה כמו שצריך, ואז הדבר יהיה כמו שצריך וכמו שטוב, או בשביל שיהיה לך קצת נחת בלב, ואתה תקבל את זה בצורה יותר מהירה, אבל לא בצורה מושלמת. לכל איסורים יש פג תוקף. לכל דבר קשה יש סוף, ולכן אדם צריך להיות בחוכמה.